שמינית גמר גביע הליגה באנגליה, כאשר טוטנהאם הוטספר מארחת את צ'לסי, מוריניו נגד למפארד, הארי קיין על הספסל עד שיצרכו אותו, כאשר צ'לסי בכחול תוקפת ימינה במחצית הראשונה, התבמות ראשונה טובה להאדסון אודוי, אבל הכדור הלך לאמצע. הנה עוד הזדמנות עכשיו לוורנר, וורנר כובש. מהלך טוב מאוד של אספיליקווטה בצד ימין. מעביר כדור שעובר את כל שחקני ההגנה של טוטנהאם, ואיכשהו וורנר הגרמני מוצא שם את החריץ הקטן כדי להכניס את הכדור הזה לשער. לוריס לא יכול להושיע. הנה עכשיו למלה, מגיע לעמדת בעיטה טובה ועבודה מצוינת של אדואר מונדי, השוער החדש של צ'לסי. והוא אורייה במחצית השנייה, מכין את הכדור הזה, והזדמנות לרגילון. לא בדיוק שחקן שכובש שערים הספרדי הזה, אבל כמו שתראו בהמשך, הוא מביא את המהפך. הנה הזדמנות עכשיו לוורנר, בועט, חלש מדי ולידיים של לוריס. וורנר ניסה לשחק בימין, ניסה לשחק בשמאל, לא בדיוק הכל הלך לו. עכשיו הזדמנות טובה להאדסון אודוי, משתחרר לבעיטה וליציע. בשלב הזה, השלפוחית הורגת את ז'וזה מוריניו, כמו גם את אריק דייר, שניהם הלכו לשירותים וחזרו בזמן, כדי לראות מה קורה כאן בדקות האחרונות של המשחק. הכדור הזה מגיע עכשיו לרגילון, דקה 83, מרים את זה טוב, למלה מקבל ולמלה כובש. דקה 83, אנחנו בשוויון במשחק. אריק למלה. רגילון מעביר את הכדור מעל כולם. אמרסון לא מצליח לבלום את למלה. והוא שם את זה בפנים בנחת. יורדים לביתות עונשין מ-11 מטר. כל קבוצה בעתה, בעתה, דייר בעת, למלה בעת, עד שבא הארי קיין, בועט את החמישי של טוטנהאם, ועכשיו מתייצב מולו ילד צעיר בן 21, מייסון מאונט, שבועט החוצה. וזהו. 5-4 בסופו של דבר לטוטנהאם, והיא עולה לרבע הגמר. מחצית ראשונה של צ'לסי, מחצית שנייה של טוטנהאם, בסופו של דבר התרנגולים מנצחים.